רבותיי, אנחנו עוברים לנושא אחר. בואו נצפה בסרטון ונדבר אודותיו. בבקשה. כ10,000 לוחמים ולוחמות במילואים, מתנדבי מילואים שעומדים מאחורינו וחתמו על מכתב התנדבות. You want pilots to be able to fly and shoot bombs and missiles into houses knowing they might be killing children. They must have the strongest confidence in the people making those decisions. Moral values. Exactly. סיירת צנחנים, חובלים, קציני תקשור, חיל חימוש, אמ"ן, חיל אוויר, חיל הים, פיקוד העורף, צוללות, יהלום, 8200, איתן, מבקר צה"ל, שלדג, תותחנים, שייטת 13, 669, רפואה, לוטר, סיירת מטכ"ל, לוחם שמיים. כל שני יש מלחמה, אתם לא מתייצבים, אתם לא מסתכלים קופאים? לא. לפני שתגיבו לעניין של הנשיא הרצוג, שאני מיד אנחנו נפרט אותו, אתה רוצה להתייחס לנשיא הרצוג שמעניק פרס לאחים לנשק? צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים? המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם. הנושא של הסרבנות זה טרגדיה. זה דבר שהיה יכול למוטט את הצבא אם המלחמה לא הייתה פורצת, משום שנכנסה הפוליטיקה פנימה עמוק. מרמטכ"לים ומטה תמכו בזה. תמכו במה? הם לא קוראים לזה סרבנות. לא הבנתי, הרמטכ"ל תמך בסרבנות? חלוץ היה רמטכ"ל. רמטכ"ל לשעבר? לשעבר, לא מדבר רמטכ"ל הנוכחי. ברור שלא. אנשים, אלופים, רמטכ"לים לשעבר, הם קראו לזה לא להתנדב. זה בערך במילה מכובסת, סרבנות. וזה היה מביא לשחיקה מוחלטת של אותה ברית שנתפרה בין החיילים, שלא משנה מי הם. הם יכולים להיות דתיים, יכולים להיות חילונים וכל מה שקשור בזה, ימנים ושמאלנים, נלחמים כתף אל כתף, בערבות הדדית, איש לרעהו. במסירות אין קץ, האומה, המדינה היא מעל הכל. זה התחיל לפורר את התהליך מבפנים. מה שהציל את התהליך הזה, שלא התקדם הלאה, שנאבד את הצבא, שנהפך לפוליטיזציה מוחלטת, זה המלחמה דווקא. שפתאום חיברה את כולם ביחד מחדש, עוד לפני שהכל נהרס. והייתה סרבנות? מה? הייתה סרבנות? מתי? במלחמה לא הייתה. לא הייתה. זה הדבר הנפלא שקרה. והיום? היום שוב אתה שומע קולות. היום יש מצב אחר, ואני שומע את הקולות האלה. היות והכל מוטל על אותם לוחמים, מילואים וסדיר, והם נשחקים מדק אחרי חודשים שהם משתחררים חוזרים שוב ללחמה, יש אנשים שמבחינה נפשית ופיזית מתחילים להתערער, והם אומרים, אם אין לנו מחליפים והכל על שכמי, לא נוכל לעמוד בזה. יש לנו משפחה, יש לנו פרנסה, ואנחנו מתחילים לשמוע את הזמזום שלא נתגייס. לכן אנחנו צריכים, עוד פעם, הכל חוזר לצבא שמסוגל לתת תשובות בגודלו ולהחליף את האנשים ולא רק עליהם לבנות. אביגדור, מיד אני אשמע את דעתך בעניין, אבל אני רוצה למקד אותך, איציק. כן. בריק, האלוף בריק, שמע. אתה הלכת עכשיו לאותו שדה מאוד בעייתי של אנשים שנשחקים תוך כדי מילואים, חוזרים ונמשכים וכו' וכו'. זה שדה אחד. אני רוצה לבדל אותו. גם אם האקט שיכול חלילה לצמוח שלנו זה אקט של סרבנות, שים את זה בצד. אני רוצה לדבר על הסרבנות הפוליטית, או אם תרצה החברתית, מדינית, פוליטית. כלומר, כאשר חוגים נמצאים בתוך ויכוח, בתוך החברה הישראלית, אומרים, אנחנו לא נשרת בתנאים אלה ואלה. אוקיי, הבנתי. לא בגלל השחיקה, זה משהו אחר לגמרי. וזה מחזיר אותי לשאלה, האם היה מגיע להם פרס מהנשיא? אני מאוד מקווה, ואני לפחות לא שמעתי שיש איזושהי כוונה לעשות סרבנות פוליטית.
אבל מה היו ההכרזות שהיו תוך כדי ההפגנות של לפני פרוץ המלחמה? אז לפני פרוץ המלחמה... זו הייתה קריאה, היו שם קריאות לסרבנות לא, על זה פוליטית. אני מדבר, זה הייתה טרגדיה שאסור הייתה שהיא תקרה. שקצינים בכירים בעצם עודדו סרבנות, על מנת להפיל משטר, או לא לקבל את עמדותיו של המשטר. זה היה אסור שיקרה. אם אתה שואל אותי עכשיו, אם יש לזה ניצנים, אני לא שומע על הניצנים האלה. אני לא שומע, ואני מדבר עם אנשי האם ראש המילואים. מפלגת העבודה, אלוף בצה"ל, סגן הרמטכ"ל, לא קרא בעצם לסרבנות? מי? סגן הרמטכ"ל לשעבר, ראש מפלגת העבודה דהיום. ראש מפלגת העבודה. החדש. היו רבים שקראו. והוא? רע מאוד. זה מה שאני רוצה להגיד, רע מאוד. דבר אחד לדעתי, אולי פספסתי, לא קיבלתי מענה מפיך, הפרס שהנשיא העניק לאחים לנשק. ראוי, לא ראוי. תראה, אני לך אומר, שכשאתה מסתכל על אחים לנשק, יש צדדים מאוד חיוביים, כל ההתארגנות לקראת המלחמה, ריכוז האמצעים והציוד, הקמת חמ"ל שעזר בצורה בלתי רגילה, אנשים שחדורי אמונה וכו' וכו' וכו'. לגבי הנושא של הסרבנות, פשלה ענקית. אם אני נשיא, זה היה בכלל עומד לשיקול דעת. האם חד משמעי אפשר לתת, או לחשוב פעמיים, מצד אחד, חבורה שתרמה בצורה בלתי רגילה, מצד שני, הקריאה לסרבנות, אסור הייתה שתקרה. ואם על זה לתת פרס, אז לתת ולציין הפרס הוא על הנושא שלה. ואפילו לציין את זה. התנדבות? על ההתנדבות והתרומה והמאמץ להגיד, אבל... אנחנו לא שוכחים את הקריאה אנחנו לא לסרבנות. שוכחים, ולהכניס את זה במילים, ואז זה היה יכול להיות יותר מאוזן. מאוזן. ונכון. אני במקרה הזה הייתי הולך לנשיא לשאול אותו למה. אני רוצה לקבל תשובות, אני לא יודע מה השיקולים שלו. יש לי הערכה לנשיא, אבל אני לא יודע מה השיקולים פה במקרה הזה. אני חושב שיש פה הרבה סימני שאלה שצריכים להבין מה קרה כאן. לפני שנה הייתי צריך להדליק משואה, והייתה התנפלות עליי מהאחים לנשק. התנפלות עליך? כן, לא שאני הייתי בוגד במדינת ישראל. אתה בוגד. אני הולך להדליק משואה, כן. רגע, אני רוצה לשמוע. הייתה התנפלות עליך שאתה בוגד במדינת ישראל? התנפלות עליי קשה מאוד. פצוע על סף המוות בחייך, פעמיים גיבור ישראל, אתה רוצה להגיד לי שאתה בוגד במדינה. אז אמרו אמרתי להם שיש 3 ימים מקודשים בעיניי. אחד זה יום השואה, השני זה יום הזיכרון, השלישי זה יום העצמאות. למה אתה מדליק משואה? אתה בוגד במדינה, כל דמותך מתקלקלת מול עינינו, כל מיני דברים כאלה. אני לא מבין את הדברים האלה, לא משנה, אני הדלקתי משואה, וחשבתי שמה שאני עושה זה נכון, ואני מאמין שמה שעשיתי זה נכון. הייתי רוצה לשאול את הנשיא שישיב. אוקיי, שמע, עודד בונה כותב הפרס שניתן על ידי הרצוג, הוא על מפעל ההתנדבות של האחים לנשק. זה גם עלה קודם, כלומר, על המעשה ההתנדבותי הגדול שהם עשו, והמפעל הענק שהם הקימו, על זה הם קיבלו את הפרס. לא שקלל הנשיא, כטענתו של בריק, את הקריאה שלהם לפני המלחמה לסרבנות. אז הנה יש לך את התמונה. שזה הייתי רוצה לדעת על מה הוא מקבל, על מה הם מקבלים. אני ראיתי אותם עוזרים בזמן המלחמה, הם היו בכל מקום, הם תרמו הרבה מאוד. הם עשו שינוי בתדמיתם שהייתה עד 7 בחודש. אז אם על זה מקבלים, על התרומה, ותרומה לחברה וללוחמים, זה אולי משהו אחר. אבל אם המכלול הכולל הוא כולל מה שהיה לפני, יש לי המון סימני שאלה. ביתר הזמן שנותר לנו עד סוף דיוננו זה, אני רוצה להעלות בקצרה 2 נושאים ענקיים. הנושא הנכבד של הבוקר, איך מעודדים את רוח העם? בריק העלה כמה דברים, אני אשאל אותך את השאלה, בריק תרצה להתייחס בשמחה. כן, אביגדור. תראה, מעודדים את רוח העם בזה שאומרים לו את האמת, שאנחנו ננצח, חד משמעית אנחנו ננצח. אנחנו נחטוף, אבל אנחנו ננצח. אין פה שום סיכוי שלא ננצח, כי אם לא תהיה גלות שלישית, ואם אנחנו לא נקום ונעשה מעשה, אז אנחנו לא ננצח, אבל אני לא מאמין
שהמנהיגים שלנו עד כדי כך חוששים לקבל החלטות כפי שהם נמצאים כרגע, ואני מזה מוטרד. אבל אין ברירה, בסוף עם ישראל יקום על מנהיגיו, והוא ינצח. לא יכול להיות מצב שבגבול הלבנון 80,000 אנשים נמצאים בבית שלהם, ואנחנו עוברים מסע השפלה מכיוון לבנון שלא היה ולא נברא ולא יהיה בעולם, כפי שאנחנו עוברים כרגע ואנחנו שותקים. אז חייבים לראות איך אנחנו מנצחים. נכון שקשרו לנו את הידיים, נכון, אני מכיר את הכל. אבל לא יכול להיות שמדינת ישראל תסכים למצב הזה, כי אחרת בעצם בואו נהרוס את הציוד שלנו ונעזוב. אביגדור היקר, מילה על נאמר, העתיד. אני לא עוסק באסטרטגי שאני רוצה לעסוק בו, אבל לא כאן עכשיו בשנייה זו. תן לי איזה תחזית אופטימית, שאני אלך הביתה מכאן אופטימי. קהלת אמר, דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת. כשאני מסתכל על דור ההמשך, ואני עוסק בחינוך כל הזמן, אני אומר לך, יש לנו דור המשך מדהים בנכונות שלו לתת, בחינוך לערכים, ביכולת האישית שלו שהיא גבוהה, וממשיכים את הדורות הקודמים, ועל כך גאוותי. ואני מאמין שדור ההמשך יתפוס פיקוד על המדינה הזו, ויוביל אותה בדרכים נכונות, כי מי שחזר משדות הקרב הוא אדם אחר, עם איכויות אחרות, עם דרישות מעצמו ומן הכלל, כפי שאף אחד לא דרש קודם לכן, ולכן אני מאמין שכל המלחמה הזו בכלל היא מאלוהים, ואחרי זה תהיה פה, תוך שנה, שנתיים, תהיה פה מהפכה פוליטית, צבאית, כלכלית, חברתית, ערכית, כל מיני דברים. צבאית לא התכוונתי שיכבשו את הממשלה, אלא בתוך הצבא חייב להיות רה-ארגון עם מחשבה אחרת בכלל, ושיחזירו לנו את כל 1,000 טנקים שסגרו. אז אני מאמין שהדבר הזה יקרה, והמכה הזו יהיה את המכה כדי להחזיר. יש פתגם אצלנו, אתה בערוץ ששם כולם חובשי כיפות, כתוב וישמן ישרון, ואת ההמשך אתה יודע. אז מכאן קיבלנו מכה וסטירת לחי כדי שנחזור לשפיות. אביגדור, שמע, סהדי במרומים ושני סהדיי יושבים כאן, אחד באולפן ואחד ליד המצלמה, שלא תאמנו את הדיון הזה, ולא תאמתי ביניכם מאומה, אבל אתם ממש אחידים בדעותיכם, כולל, ברור, כולל, אמרתי לך שאתה תגיד, ולא חשדתי בך שלא תגיד, כולל בעניין של הטנקים שהאלוף בריק מדבר על זה הרבה מאוד מאוד זמן, מה שאתה אמרת, כן? א', אני מצדיע לקהלני, והוא אומר דבר מאוד נכון, אנחנו חייבים לנצח, אין מצב שלא. והדבר השני שהוא אומר מאוד נכון, שיש לנו דור צעיר שמוכיח שהוא נפלא, הוא זה צריך לקחת את המקל ולהתחיל להוביל את המדינה לתיקון גדול. לא רק את הצבא, אם כן. כל המדינה, זה צבא, זה כל מה שקשור, לא רק את הצבא. אבל אני אומר עוד דבר אחד, בשביל שזה יקרה, צריך להגיד בצורה נאותה לדור שהיום מנהל את המלחמה, שהביא גם את הבעיה בעוטף עזה, אנא, תנו לדור הצעיר להיכנס במקומכם. תעזבו אותנו להנחות, תנו לנו להתפתח מחדש, לא אתם יכולים להביא את הבשורה. ואם זה יקרה, אני מאמין שננצח, ואני מאמין שהדור הצעיר יוביל למדינה אחרת. טובה יותר. אוי, לך תגיד לדור אחד, לך תוותר על הכיסאות שלך ותעביר אותו לדור הצעיר. זה קורה הרבה. תת אלוף אביגדור קהלני, שוב מזל טוב ליום הולדתך, אתה צעיר בצעירים, 80 זה רק הפתיח ל-40 השנים הבאות, ואני מקווה משה רבנו התחיל את המהלך בגיל 80. ואני רוצה להזכיר לך, היה עוד יהודי יקר שהתחיל את המהלך הגדול שלו בגיל 80, זה רבי עקיבא, ואני אצטרף אליך במסע של 40 השנים הבאות, מעכשיו וה-40 השנים, ואתה מוזמן גם להצטרף. טוב, אביגדור קהלני, תת אלוף אביגדור קהלני, תודה רבה לך. חן חן,
אנחנו עוד נחזור ונתראה. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים? המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם.